ועכשיו הגענו לרגע מיוחד במינו. אני שמח, גאה, וזו זכות גדולה עבורי להזמין לבמה את דוקטור זיו רוזנבוים. דוקטור רוזנבוים הוא מומחה בנוירוכירורגיה במרכז הרפואי רבין וראש אגף טכנולוגיות רפואיות בשירותי בריאות כללית, או בקיצור, אבא, בוא. כמה חיכיתי להזמנה הזו. שלום, אני זיו רוזנבוים, וככה נראית העבודה שלי. וככה נראה תפקיד חיי. איזה כיף. את עומר אתם כבר מכירים, ואם אינכם מכירים את רועי, זה שסוחב כאן את שנינו, נכיר לכם אותו בהמשך הערב. כמו שאתם רואים, יש לי גם תפקידים נוספים. תודה לך, אהובתי אורית, על הזכות הגדולה לדבר איתכם הערב. אז בואו נדבר על סובייקטיביות. מהי משמעות המילה סובייקטיביות עבור כל אחת ואחד מכם? מה בכלל הופך אותנו לסובייקטיביים? פעם חשבו שהסובייקטיביות, הרגשות שלנו, נמצאים בלב או בבטן. הרי כולנו מדברים על שברון הלב או תחושות הבטן שלנו. היום אנחנו יודעים, או לפחות מרבית החוקרים חושבים, שהסובייקטיביות שלנו, או מקור השונות בינינו, נמצא באיבר המופלא הזה. המוח שלנו יכול להגות על משמעות המילה סובייקטיביות, ואפילו לחשוב על כך שהוא עצמו, המוח, חושב באופן סובייקטיבי על משמעות המילה סובייקטיביות. הדבר הזה, הרקורסיבי הזה, נקרא מודעות עצמית. זהו כנראה האתגר המאתגר ביותר, המרתק ביותר במדעי המוח, ואולי יום אחד נצליח להבין איך במוח מתבטאת או נוצרת המודעות הזו. כמו שכולנו יודעים, המוח מורכב מתאי עצב. במוח אנושי בוגר ישנם כ100 מיליארד תאי עצב, וכל תא עצב יוצר עד 10,000 קשרים עם תאי עצב אחרים במוח. ואת זה מצפים שאני אנתח. אחת הגישות לחקור את הקשר בין מבנה המוח ותפקודו היא לבחון מטופלים שנגרם להם כתוצאה מאיזשהו מחלה או חבלה, איזושהי פגיעה נקודתית במוח. במקרה כזה אין פגיעה כללית של כל תפקוד המוח, אלא פגיעה ממוקמת, ממוקדת, ואז סביר להניח שיש קשר בין הנגע שאותו אנחנו מדגימים בבדיקות דימות, לבין התפקוד שעבד. אז מה אני מבלבל לכם את המוח על נזק מוחי? וכיצד כל זה קשור לסובייקטיביות של כל אחת ואחד מכם, ואולי גם לסובייקטיביות של הקרנף החמוד הזה? אז אנחנו מכירים את מודל אפרת, אנחנו מכירים את אדלר, ואדלר כתב בספרו אתה וחייך, כל פשר חובק בתוכו טעות. אורית בספרה תפקיד חייך הקדישה פרק מיוחד לנושא הסובייקטיביות שנקרא אנו מעניקים משמעות לחיינו. אנחנו מכירים את מודל אפרת כמודל טורי, חד-כיווני. אנחנו חווים את המציאות באמצעות החושים שלנו, זה האירוע, מעניקים לו פרשנות סובייקטיבית, על סמך הפרשנות נולד הרגש, ובהתאם לרגש, האדם בוחר את התגובה. מודל חד-כיווני וטורי. אבל איך המודל הזה בא לידי ביטוי בפעילות המוח שלנו? כיצד הדבר הזה מתרחש?
כדי לענות על השאלה הזאת, בוא נבחן את החוש הדומיננטי של רבים מאיתנו, חוש הראייה, ונראה כיצד המוח יכול להעניק משמעות סובייקטיבית לחוש מהסוג הזה. כדי לעשות את זה אנחנו חייבים לפתוח את הראש, אין לנו ברירה. אז הנה יש לנו פה את המוח, ואתם רואים שני כדורים שאנחנו קוראים להם, שני חצאי כדור שאנחנו קוראים להם חצידורים. כל חצידור מורכב מאונות, הנה החצידור השמאלי, יש לנו את האונה המצחית, האונה הקודקודית, עורפית ורקתית, והדרך שבה המידע הראייתי נקלט, הוא קודם כל נקלט ברשתית, האור משפעל את התאים שקולטים את האור, את הפוטורצפטורים, משם המידע עובר דרך הצו הראייה, אל מספר אזורים במוח, עד שהוא מגיע לקליפת המוח הראייתית. ויש כ-30 אזורים במוח שאחראים על עיבוד המידע הראייתי. בתחתית המוח, באונה הרקתית, נמצא אזור דמוי קישור, פיתול מסוים, דמוי קישור, זהו אזור הפנים של המוח. כאן המוח מזהה פנים, יש פה תאים שמהתפקיד שלהם זה לתפוס פרצופים, משהו כזה. איך הם עושים את זה? הם בוחנים נקודות מפתח בתמונה, משווים אותו לזיכרון, למידע שנמצא בזיכרון, ואז הם יכולים לזהות של מי הדמות שהם רואים בתמונה. אז המידע מגיע לאונה העורפית, משם הוא עובר אל האונה הרקתית לאזור שנקרא אזור זיהוי הפנים. אבל אם האזור הזה פגום, אם הוא נפגע, אותו נפגע לא יוכל לזהות פנים. ואז, אם הוא למשל יראה את הדמות הבאה, הוא לא ידע מי זה. אבל אם הוא ישמע שהדמות הזאת אומרת קומבינה, אז הוא יוכל לאפיין ולסווג את הכל, ולדעת שזה רפו גינת. אבל אם הדמות הזאת לא תדבר, הוא לא יוכל לדעת שזה רפי גינת. אותו מטופל אפילו לא יכול לזהות את עצמו במראה. הוא יודע שהדמות במראה היא הדמות שלו, היא בבואה שלו, כי הבבואה קורצת כשהוא קורץ, והוא מבין מה זו מראה. אבל הוא לא באמת יכול לזהות את הדמות שהוא רואה. אבל יש תסמונת הרבה יותר נדירה והרבה יותר מיוחדת, והיא תסמונת קפגרה או אשליית הכפיל. התסמונת הזאת היא כל כך נדירה עד שיש רק רופאים מעטים בעולם שמכירים אותה. איך מתבטאת התסמונת הזאת? המטופל, למשל, עבר תאונת דרכים או חבלת ראש אחרת, הוא מתעורר מתרדמת, ואז הוא מתפקד בצורה נורמלית לחלוטין, פרט לדבר אחד. הוא מסתכל אל אמא שלו ואומר, היי, את ממש דומה לאמא שלי. אבל את לא אמא שלי, את מתחזה. תסמונת ממש מוזרה. אז איך זה קורה? מה גורם לתסמונת הזו? אשליית הכפיל. יש חוקרים שטוענים שהאשליה הזאת היא הפרעה נפשית. על פי הפרשנות הפרוידיאנית, אותה תוכלו לקרוא בספרי הפסיכיאטריה, פרופסור זלצמן יוכל ללמד אותנו על כך, הפרשנות הפרוידיאנית אומרת שכשהמטופל היה תינוק, הוא חש דחפים מיניים עזים מאוד כלפי אמא שלו. זה תסביך אדיפוס של פרויד. אבל כשאותו מטופל התבגר, גדל, התפתחה קליפת המוח, כפי ששמענו קודם מפרופסור זלצמן, וקליפת המוח הזאת לומדת להכיל את הדחפים המיניים האלה, והמטופל לא מרגיש במודעות משיכה מינית כלפי אמא שלו. אבל כתוצאה מהחבלה שפוגעת בקליפת המוח, פתאום הדחפים החבויים האלו עולים על פני השטח,
ופתאום המטופל, באופן שהוא לא מבין, מתחיל להרגיש דחפים מיניים כלפי אמא שלו. ואז הוא אומר, איך יכול להיות שאני מרגיש דחף מיני כלפי אמא שלי? אם כך, זאת לא אמא שלי, זו מישהי שמעמידה פנים כאילו אמא שלי. אבל יש מטופלים שבהם התסמונת מתבטאת בצורה כזאת שהם לא יכולים לזהות את הכלב שלהם. אותו מטופל יגיד, זה נראה כמו חומי, אבל זה לא חומי, זה סתם כלב אחר. עכשיו נראה אתכם מיישמים את הפרשנות הפרוידיאנית במקרה הזה. אז אתם יכולים כנראה להסכים איתי, אם אני אניח באופן סובייקטיבי כמובן, שהפרשנות הפרוידיאנית אינה מתאימה למקרה הזה. אז מה באמת מתרחש כאן? מה שקורה פה זה שכאשר המידע, כפי שאמרנו, נקלט ברשתיות, עובר עד קליפת המוח הראייתית באונה העורפית ומשם לאזור הפיתול, דמוי הקישור, אזור זיהוי הפנים. משם המידע עובר למבנה מאוד חשוב שפרופסור זלצמן הזכיר אותו קודם, אל האמיגדלה. זהו המבנה דמוי שקד, שהוא המרכיב מאוד חשוב במרכז הרגשי של המוח. והמבנה הזה אחראי לקבוע מה החשיבות הרגשית של הדבר שאנחנו מבחינים בו. אוקיי? האם זה טרף? אולי זה טורף? האם זה בן זוג או בת זוג? אולי זה משהו טריוויאלי כמו נעל ואני בכלל לא צריך להתייחס אליו? וכאשר האמיגדלה מגורה, סימן שזה משהו חשוב. ואז המידע הזה עובר למערכת העצבים האוטונומית, הלב מתחיל לדפוק בקצב מהיר, ואנחנו מתחילים להזיע כדי לפזר את חום הגוף שעומד להיווצר כתוצאה מפעילות השרירים. איך אנחנו יכולים לבדוק את זה? אני יכול לקחת כל אחת ואחד מכם, ולהראות לכם תמונות על המסך, ולמדוד את המוליכות החשמלית של האור שלכם. אם אני אראה לכם שולחן או כיסא, משהו טריוויאלי, אתם לא תזיעו והמוליכות תישאר קבועה. אבל אם אני אראה לכם תמונה של אריה או נמר, בן או בת זוג, אתם תתחילו להזיע. ותאמינו או לא, אם אני אראה לכם תמונה של אמא שלכם, אם אתם אנשים נורמליים, אתם תתחילו להזיע. אתם לא חייבים להיות יהודים. אבל אצל המטופל שלוקה באשליית הכפיל, יש נתק, כך אנחנו מאמינים, יש נתק בקשר בין אזור זיהוי הפנים לבין האמיגדלה, לבין המערכת הרגשית, המרכז הרגשי של המוח. ואז אותו מטופל בעצם יכול לזהות את הפנים. הוא רואה בצורה תקינה, כי מערכת הראייה שלו תקינה, מערכת זיהוי הפנים תקינה. הוא אומר, זו נראית ממש כמו אמא שלי. אבל הוא לא מצליח להרגיש שהוא אוהב אותה, או שהוא חש אליה אימה, כן? תלוי באיזו אימא אנחנו מדברים. אבל הוא לא מצליח להרגיש אליה רגש מיוחד. ואז הוא חושב לעצמו, איך יכול להיות שמצד אחד אני רואה את אמא שלי, מצד שני אני לא מרגיש רגש מיוחד כלפיה, סימן שזה לא אמא שלי, סימן שזו מתחזה. אגב, אם אמא שלו תלך לחדר אחר ותתקשר אליו, אפילו ממספר חסוי, והוא ישמע את קולה, הוא מיד יצליח לזהות את הקול ויגיד, היי אמא, איפה את? וברגע שהיא תיכנס לתוך החדר, הוא יגיד, היי, את ממש דומה לאמא שלי, מי את? אין אשליה דרך הטלפון, כי האזור שמאבד את השמיעה, מחובר לאזור האמיגדלה, למרכז הרגשי של המוח, שם אין פגיעה. יש פגיעה רק מהאזור של זיהוי הפנים אל האמיגדלה, אל המרכז הרגשי של המוח. אוקיי? אגב, אם היא תתקשר אליו בפייסטיים, זה עלול לבלבל אותו לגמרי, כן? אז מה אנחנו יכולים ללמוד מתסמונת הכפיל, מהתסמונת המוזרה הזאת, על הסובייקטיביות של כל אחד מאיתנו, איך המוח מאבד את
הסובייקטיביות ואת מודל אפרת שמייצג את פעילות המוח. איך המטופל בעצם, איך התסמונת הזאת באה לידי ביטוי במודל אפרת? אז המטופל מסתכל על התמונה ורואה את אמא שלו, זה האירוע עבורו, ומעניק לה פרשנות שזו אמא שלו. ואז מתעורר רגש, מכיוון שאין קשר בין הפרשנות, בין אזור הפנים לאמגדלה, לאזור שמעורר את הרגש, המטופל חווה דיסוננס בין הפרשנות לבין הרגש. יש סתירה. ואז הוא אומר לעצמו, רגע, יש פה דיסוננס, אני צריך לפתור אותו. ואז המטופל הולך, חוזר ומשנה את הפרשנות. ואז, ברגע שיש קונסוננס בין הפרשנות לבין הרגש, תיווצר התגובה. אוקיי? זאת אומרת, מה אנחנו יכולים להסיק מכך על מודל אפרת ועל הסובייקטיביות בכלל של פעילות המוח? קודם כל, מודל אפרת הוא לא טורי בלבד. התגובה שלנו נקבעת הן על סמך הפרשנות והן על סמך הרגש. המוח שלנו, דבר שני, המוח שלנו מעניק חשיבות מרבית לקשר ולמתאם בין הפרשנות לבין הרגש. צריך להיות מתאם ביניהם כדי שהתגובה תהיה פרופורציונלית. והדבר הבא, אם המודל אפרת הוא לא חד-כיווני בלבד, אם הפרשנות אינה מתאימה לרגש, המוח יכול לחזור, לשנות את הפרשנות כך שתיווצר התאמה ביניהם. לסיכום, אנחנו מכירים את מודל אפרת כמודל טורי וחד-כיווני, מודל שנכון במרבית המקרים. הצגנו תסמונת נדירה, תסמונת הכפיל, שבה יש נזק מוחי ושגורם לנתק בין אזור זיהוי הפנים לבין המרכז הרגשי של המוח. והראינו שבאמצעות התסמונת הזאת, שהמוח הסובייקטיבי ומודל אפרת שמתאר אותו בעצם פועל בצורה מקבילית, כך שהן הפרשנות והן הרגש משפיעים על התגובה, והמוח יכול לחזור ולשנות את הפרשנות אם אין התאמה בין השניים. אז זכרו, כל פשר חובק בתוכו טעות, ותודה רבה לכם על ההקשבה. תודה אבא שנתת לי עוד שיעור בסובייקטיביות.